מבטיח שהם לא נשארים לצערי, אבל נלך לשם. סיכוי לראות אותם? סיכוי יש, אבל אתה יודע, אומרים בסטטיסטיקה יש סיכוי בין 0-100. אז כמה אתה מעריך בין 0-100? אני לא מתנבא. חודש אחרי ההרעלה שמתו ממנה 8 נשרים, עלינו לגמלה כדי לדרוש בשלומם של אלו שנותרו, וכדי לנסות להבין אם יש סיכוי לדור המשך, או שהם העדות האחרונה למה שהדור הבא שלנו יראה רק בתמונות. אם הייתי מגיע בשנת 2000, מה הייתי רואה פה עכשיו? וואו. וואו. תמונה שווה 1,000 מילים, חבל שאני אגיד את זה, פשוט. כל השמיים פה מלאים בנשרים, עם המורטת כנף של ה2.60 מטר שלהם, כנף מתוחה ודייה, שקטה, מצד לצד, לאורך המצוק. כשהיית רואה את זה, היית מבין. אני לא אוכל לתאר את זה. כשהיינו פה לפני חצי שנה, היו כאן 20 נשרים. 10 מהם יובאו במיוחד מספרד, וכמעט הגיעו לבגרות מינית. עכשיו נותרו בגולן 12 נשרים בסך הכל. אין עכשיו נשרים פה. יותר קל להראות לך נשר על, על הטלפון שלי. זה, כמה שזה אירוני. מאמץ אדיר מושקע כבר שנים בשיקום אוכלוסיית הנשרים בגולן, ובסופו של דבר, היום, בחודש יוני 2019, כל מה שהצלחנו לראות הוא הדבר הזה. אתה יכול לראות את הלשלשת הלבנה, רק כינון אין למרבה הצער. היו שנים שהיו פה גם 40 זוגות, אבל סדרה של הרעלות ב-2004, 2007, 2010, 2015, חיסלת האוכלוסייה. אז S94, אין ממנו כלום מאתמול. אני לא יודע אם הוא אכל, הוא לא שעה שם הרבה זמן. אוהד, אקולוג העופות של רשות הטבע והגנים, ואוריה, הפקח האזורי, מעבירים את רוב הזמן שלהם במעקב אחרי פגרים ונשרים. מקפידים לפנות כל פגר שיש סיכוי שהוא מורעל. ופינו את הפגר מאז? הם מפנים, זה קצת קשה להגיע אליו, אנחנו נצטרך את הטרקטור של קשת. אוהד ואוריה גם מנהלים מערכת יחסים לא פשוטה עם בעלי חוות בקר ועם זאבים טורפים, שבאחרונה הכריזו מלחמת חורמה אלה על אלה. הזאבים לומדים עוד ועוד שיטות לחטוף עגלים צעירים ולהפוך אותם לסעודה ללהקה, והבוקרים עושים כל שביכולתם כדי להרוג אותם לפני הסעודה הבאה. לא נשאר ממנו הרבה מהלילה. כבר אתמול לא נשאר ממנו הרבה? כנראה שבלילה היה עליו מסיבה. פרה עשויה להיות מורעלת בזדון כדי להרוג את הזאבים או התנים שיוכלו את הפגר שלה. אלא שמי שבאים לאסוף את השאריות הם הנשרים. כך מעריכים שקרה בהרעלה האחרונה. אתם רוצים בלייב לראות נשר מת? זה אמיתי לגמרי. כן. זה נשר שמכה בגרעין הרבייה, שוחרר לפני מספר שבועות, הכל היה טוב ויפה איתו. שלשום הוא אף צפונה, ישן לילה אחד בבקעת הירדן, ואתמול חצה לירדן, ואופ, מת לנו. זה סימן של מוות, נפילה, בדלת תאוצה מתאפסים. סביר להניח שפה איזה חיה גלגלה אותו וגררה אותו. זה היום, היום. ועכשיו אני מחכה לשמוע מהירדנים. עוד סוף טרגי, כבר שאנחנו יותר מדי רגילים אליו, אם אפשר לקרוא לזה ככה. הגעתי לשטח, אני מצליח לראות איזשהו ריכוז פרות כזה, הבנתי ששם נמצא הפגר עצמו, כל הפרות כבר בורחות ממני, ואז התמונה נפתחת לי טיפה יותר, ואני מתחיל לספור נשר, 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 8 נשרים. הצלחנו ללכוד את אחד הנשרים שעוד היה בתנועה מסוימת, להזריק לו מנה של אוטריפין. הנשר השני, כנראה אולי שהוא רק נגע בטיפין של הטיפין עוד לפני שאני כאילו הגעתי. פרץ כנפיים ואף, ועד היום אני עוד כאילו רואה אותו בשטח. בחקירה נמצא שהנשרים מתו מהרעלת זרחן אורגני. אותו חומר מסוכן הקרוי לנט, ואסור בשימוש, נמצא גם בפגר של הפרה. חשוד אחד בהרעלה נעצר, עובד של אחד הבוקרים הוותיקים והמוכרים בגולן. הוא שוחרר אחרי 3 ימים. מישהו עשה את זה. בוא נתחיל מפה. זה לא סתם, אם היה רעל שם, הרעל לא הגיע מהשמיים. אני לא את אחד מטומטם, אני יודע בדיוק מה זה הנשרים וכמה הם טובים בכלל.
לבוא לרעים נשארים, לקחו אותי בתור חשוד, התלבשו עליי. יומיים חקרו אותי, הם לא שימצאו משהו ששייך לרעל, לא בשום מקום, הם חיפשו במקומות של העבודה, במכוניות. אתה יודע, עברתי ימים לא פשוטים מהדבר הזה. בחווה לא רחוקה מזו שבה נמצא הפגר המורעל, פגשנו את ג'אבר, מגדל בקר בגולן כבר 40 שנה, ואת בנו שי שעובד איתו. רואים, עושים את זה כי זה בנפשם. תשמע, בן אדם שחי על ה-15 ולדות שיש לו בשנה, וזה הולך פייפן לשיניים של הזאבים, מה אתה רוצה שהוא יעשה? לא שאני מצזיק את פעולה של הרעלה, אבל אתה נכנס לאטרף, אתה מאבד, לא יכול להגיד צלם אנוש, אבל אתה מאבד את החשיבה ההגיונית. אתה עושה דברים לא רציונליים, זה קורה. ואני מעריך שזה לא בעל הפרה. אני מכיר את האנשים שם, הם לא בתחום הזה, הם לא קרימינליים, לדעתי. אבל אתה יכול להיות שאני טועה. הם שאלו אותי, אולי תצביע על מישהו. אמרתי להם, תגידו, אתם בסדר? אני עובד, אני רואה את הנשארים בשמיים, ישר מדווח לכם. כל הזמן דואג להם, ובסוף זה צריך לפעול עליי. לא יודע איך להסביר את זה. אני, אתה יודע, אני הולך להשתגע מהדבר הזה. אנשים שאני עובד איתם, פתאום, אתה יודע, אתה כל שרואה את הפתח, אתה מסתכל על עצמך, כאילו, אתה חשוד, אתה פושע. הם שחררו אותי מהתחנה, אמר לי, תחזור, תתחיל לעבוד, לאט לאט אתה תחזור עם הפתחים. אין לך שום מכתב אישום, אין לך שום דבר, כאילו, שמוביל לדבר הזה. הפרה, למעשה, היא לא ראתה בשטח שלו, היא ראתה בשטח אש. בשטח אל גם הדרוזים רואים. קשה לי להגיד דרוזים, אבל הרואים הנוספים שרואים שם, כבר יש עליהם תפיסות והוכחות ועדויות שהם עושים דברים כאלה. ופרץ אמר לך את זה. נכון, פרץ? אין תגובה. אין תגובה. פרץ, פקח לשעבר ברשות הטבע והגנים, הגיע גם הוא לבקר. אני לא יודע, צריך להביא ראיות לבית המשפט, צריך לחקור, אני קטונתי. אני סומך על המשטרה שהיא תחקור והיא תדע. באמת אתה סומך על המשטרה שהיא תחקור והיא תדע? בחלק מהמקרים שאני הייתי שותף להם, משום מכיר אותם, אנשים הודו בסוף והיו ראיות, ומצאנו את הרעל ויכלנו לחבר אותו אל הפרה המורלת ואל הבוקר, והוא הגיע לבית משפט וקיבל 10,000 שקל קנס, אולי. אחרי שנים של עבודה משותפת ולא מעט קונפליקטים, היום הם כבר חברים טובים. אבל המחלוקות הישנות עדיין קיימות. זה לא הגיוני שיש רק 100 זאבים, זה פשוט לא הגיוני. די. יש הרבה יותר תאי שטח ממה שאתה חושב. אם אתה היום חושב שיש 6 זאבים בתא שטח הזה, אני אומר לך בוודאות שיש יותר מ10. אני לא בעסק, אני לא חושב כלום, אבל יש המלטות כל שנה, ובשביל זה הביאו מומחה שנעזר בעוד הרבה מומחים, ואתה עם כל הכבוד, מגדל בקר, לא מתעסק עם זאבים. המחלוקת הכי חמה בשנה האחרונה היא על גודלה של אוכלוסיית הזאבים בגולן. הרשות סבורה שאין יותר מ-120, וזה המספר הטבעי והנכון. הבוקרים משוכנעים שמספר הזאבים לפחות כפול. רואים יותר ויותר תצפיות, יותר מטיילים רואים זאבים, יותר בוקרים רואים זאבים, הלהקות הרבה יותר גדולות, אז נשארים המספר הזה 100, זה אחיזת עיניים. לא מבינים את החשיבות בדילול אוכלוסיית הזאבים, ובסוף הנשרים נפגעים מזה. וזה מצער ועצוב מאוד. אסור להגיע למצב שיש חקלאים שמגיעים למצב של ייאוש. אתם צריכים, הרשות צריכה למנוע את המצב של הייאוש הזה. אני באתי מהרשות, והרשות עושה מעל ומעבר, אולי לא מספיק, אבל מעל ומעבר כדי לעזור. היא נותנת לכם אישור לראות בזאבים, פעם זה לא היה. היא נותנת לכם אישור לשים מצלמות ומלכודות. מה אתה רוצה? בסדר, אני בסדר. יש אמצעי ירי הכי טובים אז, בעולם. אז לי עזרו, אבל מה עם אותו בוקר שיש לו עדר לא מוסדר? אני מסכים איתך שהמדינה צריכה להיכנס ולהתערב יותר ממה שהיא עושה עד היום. אבל זה ידנו. מה זה להתערב? להסדיר את המראה שאמרתי לך בשטחי אש, לטפל בכל הפולשים הלא חוקיים, להעניש בכל חומרת הדין, כמה שיותר, את הבן אדם שהרעיל, אם תפסו אותו ואם יש ראיות, ולשנות את החוקים. בעקבות מותם של הנשרים, ניסחו בחברה להגנת הטבע תיקון לחוק לשמירת חיות הבר. ולפיו תוחמר ענישת המרעילים עד לעונש של 3 שנות מאסר. אבל הסיכוי שההצעה תעבור את תהליכי החקיקה נמוך. אין כנסת, אין ממשלה. אז עוד פעם הכל נתקע לזה חצי שנה. זה דברים שלא תלויים בנו. זה, בסופו של דבר, לצערנו הרב, רוב הדברים במדינה זה פוליטיקה. פוליטיקה, כסף, אמצעים, אגו, כל הדברים שאנחנו מכירים. ושנינו אוכלים אותה בסוף. קנאביס רפואי שמציל ומקל על אנשים, אתה צריך רישיון. לנט, חומר שממית בכמה גרם, כל אחד יכול ללכת לקנות אותו ללא בקרה,
אתה יכול ללכת לקנות בלי שאתה חקלאי, בלי שיש לך תעודת יושר, בלי שאתה יודע קרוא וכתוב? זה נראה לך שזה סביר שהחומר הזה נגיש ככה? ההרעלה הזאת, אני חושב, הייתה בשבילנו קריאת... אנחנו בדקה 99 לאבד את נשרי הגולן, מקווה שתהיה פה התעוררות. תחושה מאוד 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 קשה של להבין, אוקיי, זה איזושהי נקודה סוף. אם יש דבר אחד ברור, הוא שהמדינה צריכה לעשות עוד הרבה. אלא שבכל יום יכולה לקרות ההרעלה הבאה, שעשויה להיות זו שתחיד את אחרון הנשרים בגולן. ועד שמשהו יזוז בשלטון, ימשיכו הבוקרים והפקחים להיות האנשים שמחזיקים את האצבע בחור שבספינת הנשרים השוקעת.